הפרשיות שלנו הן עוסקות הרבה מאוד בנושא אחד של הכרת הטוב לבורא ולבריאים. הרמב"ם בפרשת בו מסביר שכל תפקיד הבריאה היה להכיר את הבורא עולם ולהודות לו, ולהודות לקדוש ברוך הוא. שימו לב לנקודה הזאת, לא יודע למה. רמח"ל מתחיל את הדבר למה אדם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. למה בכלל אדם צריך לשמור מצוות? בבית הגמרא, שהגמרא אומרת, תהיה חשבונאי טוב. אבל כן יבוא המשלים בחשבון. בואו נעשה חשבון של עולם, שכר מצווה כנגד הפסדה. אז אם אדם עושה מצוות, מקבל שכר בעולם הבא. עושה עבירות, מקבל עונש בגיהנום, וגם בעולם הזה. זאת אומרת, אדם צריך להיות סוחר טוב ולדעת שהמסחר הכי טוב זה לעשות את עבודת השם. אז זה מסחרי, זה לא עבודת השם אמיתית. הרמב"ם לוקח מידה גבוהה מאוד, אומר, עושה את האמת בפני שהיא אמת. זה מדרגה מאוד גבוהה, עושה את האמת בפני שהיא אמת. הרמב"ם עצמו אומר, לא כולם מגיעים לנקודה הזאת, אבל חובת העבודות בשאר עבודות אלוקים, מה הוא עושה? עיקר התפקיד של האדם הוא להכיר תודה לקדוש ברוך הוא על רוב הטובות שקיבל אדם. אדם מקבל המון טובות מקדוש ברוך הוא, צריך להחזיר טובה. לנקודה הזאת אנחנו נסביר קצת יותר לעומק את התכונה של הכרת הטוב מצד אחד, מצד שני, בגלל שיש חיוב בהכרת הטוב, דווקא נוצר עניין של כפיות טובה גם כן. דווקא בגלל זה יש גם כן נושא של כפיות טובה. אז נתחיל עם הנושא הזה של הכרת הטוב. לקדוש ברוך הוא. הגמרא מספרת לנו על שורה של רשעים שאין להם חלק לעולם הבא. הגמרא מספרת חלק מדברת על העולם הבא. אלה הרשעים שאין להם חלק לעולם הבא. מה הם? עשו עבירות נוראיות, שנה אותם. יש להם כזה יצר, אמרו לו, לא, אין להם יצר, אנחנו עושים זה רק להרגיז את הקדוש ברוך הוא. תשמעו מה שיכול לאדם להתדרדר, לאיזה מדרגה נוראית אדם יכול להתדרדר. לעשות דברים רק נגד הקדוש ברוך הוא, למרוד, לעשות נגד. מה אומר בן אדם אני לא יודע, אבל יש תכונה לבן אדם מרד. אז עשו עבירות חמורות, חתכו את השם של הקדוש ברוך הוא בתורה, שמו שם עבודה זרה, הכל להרגיז, עד שהגיע יקים. הסתכל את הרשימה של הרשעים האלה שרצו להרגיז את הקדוש ברוך הוא, הם לא יודעים את המקצוע, אני יודע את המקצוע. להרגיז את הקדוש ברוך הוא, רק אני יודע. איך אפשר להרגיז יותר, אם יש כל העבירות החמורות לעשות? מה נשאר? הוא אומר, תשמעו, כלום אינו אנחנו צריכים לדרור. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השמש, השמש מחממת. השמש, זאת אומרת, הסינתזה שיהיה אוכל. השמש מחממת את הכדור שלא יקפה. השמש עושה לנו המון המון בלי סוף. קח את השמש שלו, אני לא צריך אותו, לא תעשה. יש לנו זה הפרמיים, שאלו אותו, זה הפרמיים, זה גם של הקדוש ברוך הוא. זה מין אור מלאכותי, אני לא יודע מה זה היה, בן אדם אור מלאכותי שיכול להעיר משהו. זה אף שיכול להעיר. זה הפרמיים. זה הפרמיים. אמרו לו, זה הפרמיים זה של הקדוש ברוך הוא, לא זה כבר נתן לנו. של הפרמיים של לוי, אני לא מבין. אפשר לדמות לך זה הפרמיים לפרויקטור הכי גדול בעולם, הכי יכול להכניס את השמש. זה עצמה היה החוצפה הגדולה, להרגיז את הקדוש ברוך הוא. אתה נתת לו את כזה תורה גדולה, שמש. קח את השמש, זה כלום, זה כמו זה הפרמיים. להקטין את הטובה של הקדוש ברוך הוא, זה החוצפה הכי גדולה. לומר שהשמש זה כמו זה, להשוות אותו לזה הפרמיים. שזה סתם איזה אור מלאכותי, פלורסנט או מה שלא יהיה. זה נורא. זה גם יסביר לנו פשט בקושיית התוספות. הגמרא במסכת בבא קמא אומר דבר מעניין מאוד. השדרה של בן אדם אחרי 7 שנים בקבר הופכת להיות נחש. והוא זה לא קרה בבודים. מזה שלא קרה בבודים. התוספות מביא שיטה של קדמונים מפניו, שאומרים, היות ובשדרה של האדם נמצא את העצם שמנה יקום את התלמיצים, אם זה יפה להיות נחש, לא יקום את התלמיצים של התוספות, לא מסתבר לו שבגלל שהוא לא קורא בעודים, הוא מאבד את כל עולמו.
הטוס שואל. טוס מזל פירוש אחר, טוס מזל להיות ומזלזל בקריאת עמודים, אז הוא יענש שגם כן הוא יזולזל, שהשיטה שלו הופכת להיות נחש, זה רק זלזול, עונש של זלזול, ותולו. אבל מה סוברים הרטב הקדמונים לפני התוספות של המזורים שלא ידע חלק לב? פשוט, מה זה קריאה במודיעין? למה כשאנחנו מתחילים את ה-18 אנחנו צריכים לכאורה בבוחר שלה מתחילה בסוף, למה? למה גם אנחנו מתחילים, השם סתה תפתח, מי אני שפלה לפני הבורא יברך? השם סתה תפתח, ולא רק זה, מיד שאני מפתח את ה-18 אני קורא הברך, אני מבטא לפני הקדוש ברוך הוא. אותו דבר בקריאת מודיעין. ומדהים, אני מבטא לפני בורא עולם בגלל הטובות הגדולות שעושה לנו. זאת אומרת ככה, זה הכוונה של אותם קדמונים. אם לא קרה במדהים, הכוונה לא מרגיש את טובות הבורא להיכנע לפניו. בגלל הרוב הטובות שלו, אז זה לא עבודת השם בכלל. ממילא, אם אין עבודת השם בכלל, אז למה קומת רפנטים שזה פריבילגיה מיוחדת לצדיקים? ניקח את זה מובן, זאת אומרת, זה לא מדברים פה על העניין הטכני של הקריאה, אלא זה מדברים על המהות. עוד זה לא קרה במודיעין, הכוונה, הוא לא מבין את המשמעות האמיתית של לדחות שדה השם. ומילא, זה לא לפי חובת הנבואות, יוצא פשוט שזה, הוא לא שייך לעבודת השם בכלל. עכשיו נסביר קצת יותר. בכל הפרשיות שאנחנו מדברים כעת, הכרת הטוב, אנחנו נביא כל מיני דוגמאות. דוגמה ראשונה, האדם חייב להכיר תודה, למי הוא חייב להכיר תודה, זה לא משנה למי. אז פה אנחנו רוצים להסביר שאדם מכיר טובה, זה לא שמכיר טובה למי שעשה לו טובה, שיודע, שעשה לו, אלא יש חיוב לבן אדם לעשות את זה מעצמו, בלי שהשני שעשה את הטובה. ידע שמחזירים לו, לא חשוב שלא, אם יודע או לא יודע. למה? כתוב ככה, פרשת וישב, כתוב, שלום אחיך, יעקב שולח את יוסף, שלום אחיך ושלום הצאן. אומר אדם מכאן שאדם חייב לדרוש בשלום דבר שנהנה ממנו. הצאן, הוא אוכל את החלב של הצאן, משתמש בצמר של הצאן, צריך לדעות להרגיש גם חיוב הכרת הטוב, מה? לשאול בשלום הצאן, מה שלמה? זה אחד, שניים. אותו פרשה כתוב שכשאשת פוטיפר רוצה להכשיל את יוסף, מה הוא אומר לה? זו אישה מפלצת, שיא השאול לתחתיה, היא רוצה לשאול את יוסף, לחתו אימה, ולפי חז"ל, היא הציקה לו עד למות. בכל זאת, מה אומר ליוסף? איננה גדול בבית, אני לא יכול להיות כפי טובה לבעלך. כיוון שאני לא יכול להיות כפי טובה לבעלך, היא צריכה להבין את זה. אותה מפלצת שרוצה להחטיא את יוסף, היא צריכה גם להבין את זה. למה? הקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה את התכונה הזאת של הכעס הטוב. רש"י למשל ברכה אומר, למה הגמרא אומרת, אין אדם איש בזה לבחור. למה אם אדם בזה במקצת יישבע? למה אנחנו לא אומרים, הוא יכול לפעור את הכל? אם הוא שקרן וגובר בחצי, מה ההבדל בחצי להכל? אומרת, הגבר, אין אדם מפתדה בפני בעל חובו. אומר רש"י, למה? עשה לו טובה. עשה לו טובה לא יכול לפעור. אם הוא אדם, לא יכול לפעור. זאת אומרת, כל אדם ואדם מוטבע בו תכונת הכרת הטוב. הכרת הטוב זה לא בגלל שזה שעשה את הטובה, יודע שאני עשה טובה, יודע שאני מחזיר אותו, זה לא נכון. כתוב לא תתאם מצרי, כי גאה היית בארצו, היום המצרים של היום. אם היינו יודעים מי הם המצרים של אז, היה דין מיוחד לקבל אותם לקהל השם אחרי דור שלישי. למה? כי גאה היית בארצו, שימשה, אומר רש"י, שימשו לך אכסניה בשעת הדחק. נהנית שם, היית שם, אתה חייב להכיר להם תודה, אי אפשר לגמרי למסור אותם. בגלל השיבוד, שלוש דורות, צריכים להמתין. אבל מצד שני, הם מקבלים גם כן את הזכות להיכנס לכלל ישראל. למה? היא ראית בארצו, השתמשת באדמה שלו, השתמשת בשמיים שלו, השתמשת בבאר שלו. אתה צריך להחזיר אותו, להכיר להם תודה.
הוא לא מכיר. יש גם סיפור בתרחומה, זקן אחד, בן מאה, הלך בנטע עץ, פגש את האנדריאנוס, שאל אותו, מי כמה אתה? הוא אומר, אני במאה, אתה חושב את לאכול מהפירות שלה, שאתה נוטע עכשיו? אמר לו, מה זה חשוב? אני באתי לעולם, מצאתי את הנטוע, אני מחזיר לעולם גם כן עץ נטוע, מה הפירוש? ואני חייב תודה לכל הבריאה כולה. בגלל שמנהלתי ממנו, אז אני מחזיר עכשיו. או למשל כתוב כבר, אין מעבירים על האוכלים, לחם שמדגל ברחוב, אנחנו מרימים אותו, שמים אותו הצידה. למה? הכרת אותו לאוכל, אתה אכלת, אתה בזכות זה קיים, אתה צריך לדעת שאם אכלת, יש לך זכות קיום בגלל האוכל, תגיד תודה לאוכל, אתה אל תשאל להתגלגל ברחוב סתם ככה. אותו דבר בפרשה שלנו כאן, פה הפרשה הגדולה בנושא של קריאת. כתוב פרשת השבוע. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת מכות למצרים על ידי שלוחיו. משה ואהרון שלוחים של הקדוש ברוך הוא לתת מכות למצרים. מי מקבל את התפקיד? משה מעביר את התפקיד של דם וצרדע לכינים לאהרון. למה? כי במקומות האלה הוא נהנה, ואם הוא נהנה הוא לא יכול. האדמה יודעת את זה, לא. המים יודעים, אולי כן, בגלל שעלו לקראתו, אבל בכל זאת יותר מזה הם לא יודעים. מה הכוונה? החיוב הוא בא מצדה של האדם, לא מצדו של המקבל את מי שנתן את הטובה, אלא מצד הדבר של האדם. לא משנה לי אם המים של הניוז זה לא אותו מים כבר של אדם, או אפר מצרים שזה אותו אפר, אבל לא, לא, לא באותו מקום שמשה רבינו קבר את המצרי, אבל זה ככל מצרים, כל אפר מצרים אין קינים, על ידע, רק על ידע הארון. אותו דבר עם הצפרדע, עם הניוז. הוא לא הכה את הנילוס, למה? בנילוס הוא הוחבא, ושמה הוא ניצל על ידי בת פרעה, הוא חייב תודה לקדוש ברוך הוא, וגם למקום. יעקב, כשחזר מחרן, הגיע לשכם, אמרו חז"ל, ויחד מהעיר. לשון חן, חנינה, מטבע תיקן להם. את החליות בשר תיקן להם, משפר מקום מחצור תיקן להם. לא יודע למה, הכל זה צריך. פה, אף פי ש... פה, במציאות הזאת קיבלתי, אני חייב להם. עוד יותר חריג יש, חריג עד מאוד, קשה קצת להבין את זה. איש מיצרי הצילנו מיד הרועים, כאשר יתרו שואל את בנותיו, מה זה הקדמתם היום לבוא? אומרות לו, איש מיצרי לקח אותנו, לקח אותנו ונתן לנו את המים. איש מיצרי הצילנו, אמרו חז"ל, מי זה איש המצרי? אמר לו משה, הציל אותו, אבל לא משה. אותו מצרי שהרגתי שבגללו ברחתי, הוא הציל אתכם. איש מצרי הצילנו מיד הרועים, בכוונה אותו מצרי שגרם שמשה רבינו נאלץ לברוח, וכיוון שנאלץ לברוח הגיע למדיין. כשהגיע למדיין פגש את בנות יתרו ודאג להם. על מי? מי כאן היה? אמרו לך זאת דוגמה מעניינת, בזמנם היה יצור כליים שהיה מאוד מסוכן. מין סוג של נחש שבקיש. והיה שם תכונה מוזרה ביותר. מי שמגיע ראשון למים הוא ניצול, והשני מת. אחד הקיש אותו, אחר בבר הזה, הארבות, הקיש אותו, והוא רץ בכל כוחו להיות ראשון למים. הגיע בכל כוחו למים ראשון, מצא שם תינוק טובע. עוד בחיים, אבל כבר טובע. הוא הגיע לשם, תפס את התינוק, הוציא אותו מן המים. אמר לו אותו ילד, תשמע, אלמלא אתה, כבר מזמן הייתי מת. אמר לו, לא בגללי אתה חי.
בגלל אותו מצרי, שאני, אותו חבוב שבגללו ברחתי להשיג את המים הראשון, הוא הציל אותך, בגללו ברסי. הרי אתה חבוב לא התכוון לשום דבר, וכשהוא מכיר תודה או לא מכיר לא תודה, אלא הקדוש ברוך הוא הטביע באדם את התכונות להכיר תודה בכל מצב, בכל מקום. רק מה, לא תמיד אדם מוכן לקבל את זה, כי זה מחייב את האדם להיות מכיר תודה בחזר ומגרה. כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, לך ויוצא את בני ישראל ממצרים, הוא הולך ליתרו, אמרו חז"ל, למה? אמר משה רבינו לקדוש ברוך הוא, אין אני יכול ללכת, למה? אני השארתי את החלק הזה פתוח של ה... ואני לא יכול ללכת, למה? אני צריך רשות מיתרו, כי יתרו פתח לפני את הפתח ביתו, כל הפותח פתח לברו, נפשו חייב לו. אני לא ברשות עצמי, אני חייב רשות מיתרו. באמת הוא הולך, מבקש רשות. אמנם לא אומר לו את הסיבה, אומר לו, אני הולך לראות את החיים, הם עדיין חיים. זה הולך כאילו, אבל לא משנה. הוא הולך לבקש ממנו רשות לצאת למצרים. למה? יתרו פתח לפתח. כדאי שתשים לב, אם נחבר שני מדרשים, אז זה יהיה מדהים. שאלה אם זה לא מחלוקת מדרשים. יש מדרש אחד שאומר שיתרו, נודע לו מי זה משה, שמשה ברר מפרעה. היות ויתרו היה פקיד בממשל של פרעה, הוא לא שמח לזה, סגר אותו למטה, בחדר התחתון, שזה היום בשמש כמקלטים. בזמנם זה היה אוצר, חדר אוצר, סגר אותו שם, מה לעשות? ושחרר ממנו בכלל. עם מלא ציפורה שכל יום נתנה לו לחם ומים, הוא היה גם כן מת מרעב, ובכל זאת נקרא מכיר טובה ליתרו. אם זה נכון, אז זה מדהים. אדם שזרק אותו בהזנחה נוראית, והיה צריך למות עם ציפור על הידם, ציפור על הדאגה לו. ובכל זאת, כמו שקרה במצרים, רקו את הילדים ליאור, ובכל זאת, שימשו לכם מחסני בשעת הדחק, אני חייב להם לקראת הטוב. אבל לא רק זה, הקדוש ברוך הוא גם הביא בבריאה. בבריאה יש גם כן חיוב לקראת הטוב. איפה? ביצורים. כתוב, יתה אשר קונה חמור אבוז בעליו. החמור שמקבל אוכל מהבעלים, יודע שיש לו בעלים. זאת אומרת, הוא קשור אל הבעלים. השור, עצם הדבר שהוא מקבל בעל הבית חדש, הוא מכיר את הבעל הבית ומיד הוא מתקשר אליו. אבל החמור, בבת מאה, אז הוא מכיר רק אשר נהנה, חמור ובזמאלה. בירושלמי מסכת תרומות, יש לנו דוגמאות מעניינות מאוד מבעלי חיים. שבעלי חיים מקים תודה, מנחש, כלב. הכלב זה ברור ככה, שכלב נאמן לבעלים. כלב זה כלב, כמו. וזה מה שקין קיבל מהקדוש ברוך הוא. קין אמר, מי ישמור עליי? נתן לקדוש את הכלב, שהכלב הוא מריח מרחוק את האביבים ומזהיר את האדם שיזהר. אבל חז"ל מספרים שכלב מסירות נפש עשה. מה היה? כלב של רועים ראה נחש שותה ממיכל החלב של הרועים. ובזמנם היה מפריש ארס. אם אדם שותה מזה יכול למות. הם באו הרועים ורצו לשתות מחלב, כלב נבח נבח והם לא הבינו מה הוא רוצה. ככה, בגמרא שם כתוב שהכלב הזה ראה אותה, רועים רוצים לשתות, הוא ראה שנחש ארסי שותה קודם בחלב, ואחרי זה יש שם חשש של רעל, והוא נבח נבח ולא עזור להם, אז קפץ ושתה את החלב והוא מת מהנחש. מה עשו לו? עשו לו שם מצבה, לכלב הזה. זה סיפור אחד. סיפור שני, נחש עצמו, יש בארץ, יש שני סוגי נחשים, יש נחשים ביתיים, יש נחשים ארסיים.
יש נחשים ביתיים שהחקלאים מאוד אוהבים אותם. נחש השחור בצפון הוא נחש מאוד, מאוד חשוב, אוכל את כל בעלי החיים המזיקים לחקלאות. לא כן בדרום, בדרום שאין כבר חקלאות, יש נחש שחור שזה נקרא אפאה, שהוא ארסי. נחש הזה ראה שפעם אחת האוכל שעבד על השולחן, נחש טעם ממנו. כשבא בעל הבית, אז הוא איפר בפנים, לקח הפעם ואיפר בפנים. הוא כעס עליו מאוד, מה למה מגלגל לו? אז לא עזר, בכל זאת רוצה לאכול. הוא רואה שזה לא עוזר כלום. קפץ הנחש לתוך הצלחת, ולדעת לו לאכול. לשמור עליו שלא יהיה לזה. יותר מזה, בספר אבולוציה ביהדות, הביא שם סיפור מדהים. איך שדור מכיר טובה לבני אדם, מה היה. ברוסיה, בעיקר בסיביר, יש ציידים. איך הם תופסים בעלי חיים? חופרים בור די עמוק, שלא יכולו לצאת משם, מכסים אותו בענפים, השלג ירד בלי הפסק, מכסה אותו, ולא רואים שיש כאן מלכודת. משהו כבד עובר, נשבר תחתיו ונופל פנימה. שומר יערות עבר ביער, עבר על מלכודת כזאת, כי זה שלג מכסה, לא רואים כלום. דרך על זה מנפל פנימה. עוד לא הספיק לבדוק את הרגליים שלו, אם זה שלמות, שבועות, כדומה. הוא מצא שלפניו כבר מישהו אחר נפל קודם. זה היה דוב לבן סיבירי, שהדוב הלבן אוכל גם לאדם. בדרך כלל הדוב הרגיל משתדל. לא לבנים ממותים לאדם, פחות. אבל לא ככה דוב הלבן. היה שם דוב לבן לפניו. תראו לעצמכם, יש שם דום, ואולי כמה מכאן נמצא שם, הוא רעב, רוצה לאכול, מה יהיה עליו? לא יודע אם אותו גוי אמר בידוי, או יתפלל לקרוא לברוך הוא. הכל פנים, הדום, לא מאוד בזמן. הדום ניגש אליו, אז תראו לעצמכם, דום שמתקרב אליו, ואני חושב שהוא בא לטרוף אותו. לא, לא קרה. הוא שם את הכף שלו על הכתף השמאלית של אותו אדם, וכיוון שהוא נשען לקיר, הוא לא התמוטט. אחר כך את הכף השנייה, השתמל בזה מדרגה, וקפץ החוצה. במקום לדחוף אותו, אז הוא השתמש בו כמדרגה לצאת מהבור. עכשיו, טוב, הדוב יצא, ברוך השם, הוא לא יאכל אותי, הוא לא נמצא שם. אבל מה היה עליי? מה עושה כזה בכל? הדוב, אחרי כמה שעות, הוא רואה האיש הזה שקלוי בתוך אותו בור שהסיידים חפרו אותו ליצור חיות. משום קרת עץ ודוחף את זה פנימה כדי שיכול לצאת בזכות העץ הזה. מסתכל מי זה? זה הדוב שבגללו ניצל. שימו לב, הדוב ניצל בגללו, לא שהוא עשה את זה בשבילו, אלא בגללו, בגלל שהוא היה שם, במציאות הוא היה שם, הוא הלך וחפר קרת עץ בשביל אותו אדם שגם הוא יצא. הקרת הטוב של הבורים. לכן אנחנו מדברים כאן על היסוד הזה של קרת הטוב, כיוון שהוא יסוד מוסד בטבע האדם. בטבע הבריאה, וגם כן, אדם חייב להכיר את זה, גם לבעלי חיים, כמו שאמרנו, שיעקב נשאל בשלום הצור. משה רבנו לא יקרא, לא את היאור, ולא את ספר מצרים, זה דומם. חייב להכיר את הטוב גם בדומם. שאדם צריך להכיר את זה גם למה שמזיק לו, זה מצרים. מצרים הזיק לך את זה מה שהיה. היה גם כשהיה. זה מה שאני רציתי לראות לכם בפרשת. כל הפרשת האלה עסקות בהכרת הטוב לבורא, ולכן גם אדם צריך להכיר טובה גם לחבר שלו. כל הכבוד טוב של חברו,
סופו כופר תורתו של מקום הקדוש ברוך עשה חיוב הכרת הטוב לכל ייצור. ואם אדם לא מכיר טובה, אז יש לו בעיה גדולה. אם אפילו הקדוש ברוך הוא לא הכיר טובה. אם לא מכיר טובה למי שעושה לו טובה. לכן מה שהזכרנו קודם, שהנחש, הכלב, הדוב, כולם הכירו טובה, למתים להם. דאגו לטובתו של האדם הזה שבגללו נגרמה לטובה. וזה חשוב לדעת, עכשיו ככה. יש לנו פסוק שכתוב, שונא מתנות יחיה. אדם שדואג לעצמו, דואג לאחרים, הוא אדם שזוכה. זה הפירוש של אדם שמציף את אותו. לא יחיה בסופו של דבר כשמגיע הדבר הזה. מה הכוונה? אדם שמכיר טובה, אז הוא חייב. אומר רב דסלר, כתוב עד שאם לא שיש לכם, אני אומר די, די, די. אז אדם מקבל טובה מהקדוש ברוך הוא. הוא שמח, טוב. אבל יש מצב שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם מעבר ליחסי שלו. אז הוא מרגיש, לא, אני לא רוצה לקבל את הטובה הזו, זה יותר מדי. למה? לא רוצה להיות משובד לחסדי השם. זה נקודה עמוקה. שמדבר על זה עבדי סביב מסלם אליהו. זה מה ככה. המדרגה הכי שלי, הכי עדינה זה, מי אני שאני אגיד לקדוש ברוך הוא, תיתן לי. האדם הזה מקבל טובה מהקדוש ברוך הוא. לא יכול לומר לו, תשמע, אני לא רוצה שתיתן לי זה, לא, אם הקדוש ברוך הוא אומר שאתה תקבל את זה, תקבל את זה. זו נקודה מאוד מעניינת בנושא הזה. שאדם יכול להגיע למצב כזה ש... צריך, רוצה גם לקבל, לא רוצה את זה, מסכים לקבל מהקדוש ברוך הוא. בהתחלה כל אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא את הצרכים ההכרחיים, כי הוא נותן לנו את הכל. אחר כך כשאדם יש לו כבר את הצרכים ההכרחיים, אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה יותר, לא מגיע לי. אני אומר, די, אני רוצה את זה, הוא אומר, די, די. מספיק, אני לא צריך יותר, אז אל תן לי יותר. עוד יותר גבוה לפי הרב דסלר, שמקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לתת לי, מה אני אעשה? אתה רוצה לתת, אז אני מקבל כל מה שאתה נותן לי. זה ביחס להכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. ביחס לבני אדם, מערכת היחסים של בני אדם, הוא באשתו. הכל אומר הרב קניבסקי, הסטייפלר, אבא של רב חיים של היום, אומר, הכל זה, הכל הסרטוי אחד לשני. כל החיי הנישואים זה הכל הסרטוי בבעל, אשתו, אשתו לבעל. וכל החברה ככה. כמו שהגמרא מספרת על בן זומא, שפעם אחת הוא ראה ציפור ענק ליד הבית שלו. אמרתי, תשמעו, כולם עובדים בשבילי. זה נכון, זה נכון, כל אחד עובדים בשביל עצמו. אבל זה נכון, לא נתן כל אדם כדי לקבל את עצמו, חייב לתת גם לאחרים. אם אדם נותן גם לאחרים, אז זה כבר לא, אף על פי שאנחנו רואים, לא קרה. יכול אדם להיות גם כן, אם אתה לא אומר, אבל בכל זאת, טוב. על כל פנים אני רוצה לסכם מילה אחת. אדם חייב לפתח את התחושת הכרת הטוב כלפי כל אדם, אדם שעשה לו אפילו טובה קטנטנה, כמו שאומר במדרש. אם עשה לך חברך טובה קטנה, תשיב לו טובה גדולה. כי אם לא תשיב לו, יש סכנה של אותו זה בכלל. אם לא תיתן לו יותר, אז יש סכנה שאדם, אם הוא לא ייתן לו יותר מה שמגיע לו, אז גם מה שמגיע לו, יש סיכון גדול שייתן פחות. אז זה מה שרציתי לסכם פה את הכל. אדם צריך לפתח את התחושה הסתכלת הטוב. אנחנו עושים משהו לטוב חיים של הלוויץ, היינו מה זה הכרת הטוב. אם אדם בא מאיזשהו אחרת לישיבת מי להתקבל, הוא בדק אותו, למה זה עושה את המקום הישן?
אם הוא דיבר דברים נכונים ודברים טובים על המקום הישן, הוא קיבל אותו. דיבר בגלל ששם הרע, דיבר, עצר דיבה על המקום שהיה, או לפחות של הרע של המקום הישן. הפרם לא רוצה לקבל אותו. למה? האדם צריך להיות מכיר טובה. היית במקום, ויש את זה אותו. תכיר טובה. זה מה שרציתי להסביר פה, את היסודו של הפרשת השבוע. למה? כי כל זה נועד, אם אני צריך להכיר טובה, לבורי הקדוש ברוך הוא שהם בורים והם שלוחים של הקדוש ברוך הוא, להיטיב לי לעשות מה שאני צריך לעשות. אז זו הנקודה החשובה להבין מדוע האדם חייב תודה לקדוש ברוך הוא. אני לא אשקר את זה. למה? יש לי בעיה. יש איזו סיפור דגדיה. אני חושב שאלה שעשו את זה היו צריכים להיות יותר מכירים תודה לאותו אדם שבגללם היא מתאבד. הכרת התודה על השרים שעשה, על החסדים שעשה. היה צריך יותר להיות מתונים פה בדברים הללו. זה מה שאני מרגיש כאן. אם אדם היה רגיש להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, לבני אדם, כל מה שהם עושים, כל מה צריך לטפל בהם. הדברים האלה היו נראים אחרת.